שלום דוקטור דבי שפירא, שאת מנהלת המחלקה הגריאטרית. באנו לדבר איתך, לשאול כמה שאלות לגבי הקשר בין דליריום לפעילות גופנית. אז אנחנו נשמח אם תתני לנו סקירה קצרה על מה גורמים לדליריום ואיך זה בא לידי ביטוי, איך אנחנו מזהים את זה בעצם במטופלים מבוגרים. דליריום זה תמיד שילוב בין מי המטופל למה האירוע שהוא עובר. מי המטופל? מטופל שהוא שאלול ועצמאי ופעיל, הוא מה שנקרא נייד, הולך לשוק, עושה קניות. סיכוי שהוא יפתח דליריום על זה שהוא לא ישן בלילה הוא לא גדול. לעומת זאת, אותו מטופל, אם הוא מאושפז בטיפול נמרץ אחרי ניתוח גדול, אז גם הוא יש סיכוי שיפתח דליריום, ולכן זה תלוי מי המטופל ומה המחלה. דוגמה אחרת, הפוכה, זה המטופל שיש לו דיכאון עמוק, הוא בקושי יוצא מהבית, והוא ממש מגיע לאשפוז ומוצאים עצירת שתן, הוא יכול על זה לעשות דליריום. זאת אומרת, זה המטופל שיעשה. אז לכן זה תלוי מי המטופל ומה הגורם החריף, והשילוב של שני הדברים האלה ביחד קובע אם המטופל יהיה דליריום או לא יהיה דליריום. ואיך אתם יודעים לזהות דליריום במחלקה? יש לכם פרוטוקול או כלי אבחון ספציפי? אנחנו כרגע נכנסנו משהו, אנחנו מכניסים מערכת יפה מאוד של זיהוי של דליריום. אנחנו מתחילים לנצל את זה. איך היא נקראת? אז זה נכנס כחלק מתוכנית מיטב. אנחנו הכנסנו את זה כחלק מתוכנית מיטב, אבל כל המערכת היא מערכת שאנחנו בנינו אותה בצורה, מה שנקרא, הרעיון והכל, זה היה רעיון שלאט לאט אנחנו בנינו. מה שאמרנו זה שמי שרואה את המטופל ביום יום זה האחות. חיפשנו את הדבר הכי פשוט שאחות יכולה, מה שנקרא, דרכו לשים לב ולעורר את השאלה של הדליריום, ומצאנו את מה שנקרא, את הסקר, הכי סקר שיש והכי פשוט שיש, שזה סקר רדאר של 3 שאלות שהאחיות צריכות לענות בזמן חלוקת התרופות, שמה שנקרא מעלות את השאלה האם המטופל בכלל איתנו או לא. זה כמובן שזה יכניס איתו, בסקר הזה גם ייכנסו אנשים עם דמנציה ולא רק אנשים עם דליריום, אבל זה מציף את הבעיה כלפי מעלה. במידה והרדאר חיובי, הרופאים בביקור יקבלו את השאלה של, שים לב, רדאר חיובי, תעשה בירור לדליריום, תעשה אתה מבחן סקר יותר משמעותי, האם, זאת אומרת, סקר יותר אמין. ואז הרופאים יכולים לבחור בין, עוד פעם, מבחן סקר של 4AT, שזה מבחן מקובל, או מבחן יותר הבחנתי, שהקם, אנחנו משתמשים בקם המקוצר, אז הוא גם כן בעצם סקר, אבל להבחן אם יש או אין דליריום. כשהרבה פה ירדו בזה שבעצם זה דמנציה, זה המצב הקבוע שלהם, אין פה הבדל מהמצב הקבוע. אמנם רדאר היה חיובי, אבל זה לא דליריום, זה רק דמנציה. או שגם היה דמנציה, אבל כרגע יש החמרה, ולכן זה דליריום. ואז נכנס פה פרוטוקול, שהאמת היא שהפרוטוקול כבר מופיע אפילו אצל הצוות הסיעודי, כל מיני תזכורות של מטופל כרגע קצת מבולבל, בוא תשלול 1, 2, 3 דברים שיכולים לגרום לזה. כדי שזה יהיה קל וקליט, אז אנחנו השתמשנו בשיטה של ה-ABC. אמרנו, קודם כל שאלה ראשונית זה האם יש איזושהי מחלה שגורמת לבלבול, ואחר כך תלך על A, אנלגזיה, B, בלאדר, האם יש עצירת שתן, תשלול את זה, או האם יש קתטר שאפשר להוציא, C, קונסטיפיישן, האם יש עצירות, תטפל בה, D, דרג, המערכת מוציאה מיד את כל התרופות שקיבל ביממה האחרונה שיכולים לגרום לדליריום, למשל בנזודיאזפינים, למשל תרופות נגד כאב, או תרופות, היא תקפיץ לך את זה, אתה תתייחס אם אתה חושב שכן או לא, זה D, E, environment, תסדר, תאיר את הסביבה, תסדר את כל הנושא הסביבתי, אם אפשר לשים ליד חלון, אם אפשר, ו-F, family, שתיתן הדרכה למשפחה, ו-G, go, תשתמש בתוכנית ההליכה שגם כן מוטמעת אצלנו, אז גם האחיות רואות את הדברים האלה, מה שהמחשב יכול לשלוף שולף, וגם הרופאים שממלאים את הסקר, הם יכולים ישר לראות את הדברים מול העיניים, שזה עוזר. אחר כך, זה לא הפרוטוקול, אלא זה איזושהי עזרה להבין מה הגורם, כי זה הדבר הראשון שאני רוצה.
השלב הבא זה פרוטוקול טיפולי, והפרוטוקול הטיפולי, אפשר אולי להראות אותו, יש לנו את הצילום שלו, אבל זה מתחלק לשתיים. המצב קל, או המטופל לא מסכן את עצמו, אתה רוצה מה שנקרא פרוטוקול טיפול שמרני, וכל הנושא של הסביבה, והשעון בחדר, וכולי וכולי, תכניס אותו לתוכנית הליכה, תדריך את המשפחה, ואם זה לא עובד, או שהמצב קשה, אז הפרוטוקול הטיפול התרופתי, שבו גם אנחנו מדריכים את הרופאים באיזה תרופות כדאי לבחור, באיזה תרופות, באיזה סדר כדאי לעשות, ואם קשה, אתה לא מסתדר, תזמין את הייעוץ הגריאטרי הזה, איזשהו פרוטוקול שבנינו, שמתחיל לעבוד, וצריכים לראות איך זה מתקדם. ואת יודעת אם יש קשר בין פעילות גופנית לירידה בשכיחות של דליריום? מה שידוע, אני לא לא מכירה מחקרים על פעילות גופנית כפעילות גופנית, מה שאני כן מכירה שבכלל כל הפעילות וההכנסה של לצאת מהארבע אמות של המיטה היא כבר עוזרת למנוע דליריום. הארבע אמות של המיטה הן מאוד דלירנטיות, ואם אתה מה זה פעילות גופנית? אז אתה יכול לעשות במיטה, לא יצאת כל כך מהארבע אמות, אבל זה גם משהו, כי זה גם תקשורת, זה גם איזושהי פעולה שאתה עושה, ואפשרות יותר טובה, זה לצאת מהמיטה, לצאת מהחדר וללכת ולעשות משהו שגם פה, אם אתה עושה את זה במיוחד בצורך של משהו, אתה מרוויח ועוד איזשהו מניעה של הדליריום. אז היא תוכל לתת איזו סקירה קצרה על התוכנית הליכה שאנחנו עושים. אז זהו, אז תוכנית הליכה שאנחנו עושים זה בעצם תוכנית שהכנסנו כבר לכל המחלקות הפנימיות, שמדובר גם כן כחלק מפרויקט, מתוכנית מיטב, שמטופל שמגיע לאשפוז, האחות בקבלה בודקת את הנורטון שלו. הוספנו פה גם, תסתכל באותו זמן גם מה היה הנורטון בבית, כדי שנבין מה היה התפקוד שלו בבסיס, כי הרבה פעמים אנחנו רואים את המטופל כרגע והוא שוכב ככה במיטה, הוא נראה לנו מאוד לא טוב, אבל חשוב פה השאלה של מה היה המצב בבית. כל מטופל שכרגע הוא בתפקוד שהוא בסדר, ישר, והוא לא בסכנת נפילות מאוד מאוד גדולה, האחות בקבלה כבר תעודד אותו להליכה ותיתן לו מרשם הליכה שאפשר להוציא מהמערכת ותגיד לו, תלך עם ליווי, בלי ליווי, אבל תעודד אותו כשההוצאה של מרשם הליכה יוצרת פקודה שצריך לענות עליה ביום יום של מטופל הלך או לא הלך, שזה עוד פעם תזכורת לכל הצוות, צריך ללכת, צריך ללכת, צריך ללכת. במידה והמטופל הוא קצת יותר קשה ואי אפשר, אז הרופא למחרת יצטרך לשאול את השאלה. כמובן המטופל שהיה נייד קודם, מישהו שלא היה נייד, המחשב לא יבקש ממנו, וזה מתבסס על הנורטון של הבית שלו. ובמידה והרופא גם כן דואג שזה מטופל מסובך מדי, הוא יכול לבקש את הפיזיותרפיה, שתגיד לו, המטופל הזה צריך רק בהשגחה של פיזיותרפיסט, או לא, מטופל הזה עם השגחה של בן משפחה, של מישהו שמוליך, שאנחנו הכנסנו פה מתנדבים שמוליכים את המטופלים, אפשר ללכת איתם. כל המטרה היא לעודד את ההליכה, עשינו גם חלק מהפרויקט, עשינו מסלול הליכה במחלקה שמעודד את האנשים, רואים את כל הנושא של החשיבות של ההליכה, המטרה שלנו זה שאנשים, כל מי שהלך לפני, ילך במהלך האשפוז. ויש לזה גם השפעה על הדליריום בעצם. חלק מהמטרה פה, וככל שאתה הולך, אתה גם כן מונע דליריום. זהו שרציתי לשמוע. תודה רבה. תודה רבה רבה. מה שאנחנו צריכים לעשות